שלום לכולם, אני איילת יהב גלקין, פיזיותרפיסטית מומחית לשיקום עצב הפנים ושיקום מערכת שיווי המשקל. לכבוד שבוע המודעות העולמי לשיתוק עצב הפנים, מצטרפת אליי היום ליאת כהן, שהיא פסיכודרמה תרפיסטית. היי ליאת, מה שלומך? היי, תודה בסדר. רבה שהצטרפת אלינו היום, כי אנחנו הולכות לדבר על משהו שהוא לא מספיק מדובר בעולם שיקום הפנים. אני רק אספר עלייך קצת, בסדר? טוב. אז ליאת בעלת תואר ראשון בתיאטרון ובימוי ותואר שני בפסיכודרמה מאוניברסיטת חיפה, והיא מנחת קבוצות פסיכודרמה לשיקום וקבוצות לכישורים חברתיים לילדים, נוער ומבוגרים. ספקית משרד הביטחון למשפחות שכולות, מרצה ומדריכה במכללת סמינר הקיבוצים ובעלת קליניקה פרטית לטיפול נפשי בכל הגילאים. ואני אגיד במאמר מוסגר שבעצם אנחנו חולקות פרויקט מאוד מרגש שאנחנו ניתן תאימונת ממנו בסיום. אבל באמת היום באנו לדבר על משהו לא מספיק מדובר. עולם שיקום עצב הפנים, עולם שיתוק הפנים הוא תחום שמבחינה מחקרית ורפואית ותמיכתית כל האספקטים המודעים יותר מבחינת המערכת, הוא קצת חדש. המחקרים האיכותיים שיוצאים הם ממש מה5-10 שנים האחרונות, גם מבחינת הטיפול הרפואי ובטח ובטח מבחינת התמיכה הרגשית של הדברים או ההתמודדות החברתית. ההתייחסות לזה היא ממש קורית מבחינת איכות החיים של הבן אדם, זה קורה ממש בשנים האחרונות. ו... ובעצם ביקשתי ממך אם נוכל לדבר על הדברים, כי יש לך הרבה מה לתרום ולספר לנו איך הבן אדם עלול להרגיש כשקורה לו דבר כזה, כשיום אחד בבוקר הוא קם ו... והפנים שלו, צד אחד של הפנים שלו לא עובד, או לא עובד כמו שהוא עבד קודם. עכשיו זה לא רק לא עובד, זה גם לא נראה, זה לא נראה כמו קודם גם. ומבחינה תפקודית זה גם לא מתבטא כמו קודם, הוא לא מצליח לדבר את זה כרגיל, הוא לא מצליח לאכול כרגיל, זה נוזל לפעמים מהפה והעין מאוד פתוחה, וזה ברמה של התפקוד היומיומי לחיות איתו. אבל בעצם יש לנו גם עולם שלם של צורך, שהוא לא צורך מה אני אוכל, אלא מה התקשורת שלי, נכון? והבעת הרגשות שלי. ו... וכאן אנחנו מגיעים בעצם לשיחה איתך, שאני בעצם רוצה לשאול אותך מה לדעתך קורה לנפש של הבן אדם ברגע שהוא חווה שיתוק פנים. כן, אז קודם כל תודה שהזמנת אותי, ואני שמחה להיות פה. אני חושבת שצריך להתחיל ולומר שאנחנו מכירים את עצמנו בדרך מאוד מסוימת, וכל החיים חיינו בדרך מאוד מסוימת, יש לנו הרגלים מסוימים, התפיסה העצמית שלנו היא מתבססת במהלך השנים, מתפתחת. ולשאלתך, כשקם אדם בבוקר ומסתכל במראה ופתאום הוא לא הוא, הוא לא יודע מי הוא, הוא לא מכיר את עצמו, החוויה האישית שלו מאוד משתנה, מאוד נפגמת. מה גם שיש בכלל עניין סביב עניין של מגבלה שהיא נראית ומגבלה שהיא פחות נראית, ובמקרה הזה של עצב הפנים, אנחנו מתמודדים עם מגבלה שהיא נראית והכי נראית. זאת אומרת, היא לא ברגל, היא לא ביד, היא בפנים, שזאת הדרך הראשונה והאהובה שלנו להביע את עצמנו. המילים, העיניים, כל הבעות הפנים והמימיקה משתנות ברגע אחד, ובעצם האדם מתמודד עם חוויה שהוא לא מכיר את עצמו. וחוויה כזאת היא מאוד מאוד קשה לנפש, כי כל מה שידעתי על עצמי, כל מה שהשגתי עד עכשיו, כל מה שרציתי עבור עצמי, כל מה שידעתי לתקשר, כל מה שהייתי טוב בו, פתאום בבת אחת מרגיש, ואני מדגישה את המרגיש, מרגיש כנעלם. כי אני רוצה לדעת ולהאמין שאני מכיר את עצמי, ושאחרים מכירים אותי כמו שאני. מעבר לתחושה הזאת של אוי ואבוי מה יגידו, ועליה אולי נדבר קצת בהמשך, אני חווה בתוכי איזושהי חוויה של עיון, כאילו אין אני.
כי בעצם הייתי משהו אחד, ועכשיו אני משהו אחר, והחוויה הזאת היא מאוד מאוד קשה. במהלך השנים שעבדתי גם בשיקום, לא רק של עצב הפנים, אלא גם של אנשים עם נכויות שונות ומגבלות שונות, אז למדנו להבחין באמת בין מגבלה שמתמודדים איתה כנראית, ובין מגבלה שהיא לא נראית. כי כשבן אדם קם בבוקר ויש לו איזושהי מחלה, או הוא גילה איזושהי לקות, והיא לא נראית, אז ההתמודדות איתה היא לא קודם כל חיצונית, אלא הוא מתחיל איתה איזושהי התמודדות שהיא פנימית. וכאן כשאנחנו מדברים על מגבלה נראית, אז אנחנו בעצם קודם כל רואים אותה מבחינתנו. ואז נוצרים הרבה מצבים של רצון בהסתגרות, של רצון שלא יראו את זה, של שאלות מה יגידו עליי, האם עדיין יאהבו אותי כמו שאני עכשיו, האם עדיין, אפילו ברמה האישית, הבסיסית בין אנשים, האם עדיין אני מושכת, האם עדיין ירצו להיות בחברתי, כשהמגבלה שלי כל כך נראית, וכשאני מרגיש כל כך רע עם עצמי, ושאני מרגיש שאין אותי בעצם. ובעצם התחושה הזאת של העיון, של אין אותי או אין את מי שהכרתי שאני, היא גורמת לרוב לאיזשהו ביטוי רגשי שמתבטא בהסתגרות, ובחוסר רצון בעצם להיות במגע או בקשר. אנחנו יכולים לראות את זה בהרבה מאוד אספקטים, גם אם זה חוסר רצון ללכת לעבודה, חוסר רצון להיפגש עם אנשים, אנשים גם נמנעים, או לפעמים גם לא אומרים לא, אני סתם לא מרגיש טוב, ובעצם נוצרת איזשהו גלגל מתמשך כזה נוצר, שבו אני לא רוצה להראות את עצמי. זה מה שאני חושבת, או לפי הניסיון הקליני שלי, אני רואה אצל אנשים שחווים מגבלה, פתאום ככה באמצע החיים קמתי וקרה לי משהו. אני... כשגם אני אגיד שגם בגלל שאנחנו לא כל כך יודעים על זה הרבה עדיין, וכמו שאמרת, המחקרים הם רק ב5-10 שנים האחרונות, אז אני חושבת שגם המודעות החיצונית לזה שזה יכול לקרות, או לזה שזה לא פתאום, אוקיי, שברתי את הרגל, אוקיי, עברתי תאונה, ולכן זה קורה. גם לנו, אין לנו הסבר באמת ממש אמיתי וקונקרטי של איך קורה שדבר כזה מגיע. ורק עכשיו, בשנים האחרונות, יכולים יותר ויותר להבין על הפגיעה, אבל ועדיין עדיין אנחנו לא החברה יודעים. לא מבינה את כן, הפגיעה. ועדיין קשה אפילו לומר למה מישהו אחד כן ואחרים לא. וגם באמת קשה לומר, וגם כנראה לא נדע בתקופה הקרובה, ויכול להיות שזה מסוג הדברים שכמו שמפעילים מחלות אוטואימוניות, שאנחנו לא יודעים, אומרים זה מלחץ, אומרים זה אולי מעומס, אומרים זה גם עניין גנטי, אומרים הרבה דברים, אבל בסופו של דבר, כשאדם חווה פגיעה או חולה במחלה, אין לזה תמיד הסבר מדויק של זה קרה בגלל זה. ואני חושבת שהרבה החוסר פעמים זה ודאות נותן הוא, לנו החוסר ודאות הוא בעצם גם בעניין של למה זה קרה לי, וגם בתוך ההחלמה יש המון חוסר ודאות, כי אף אחד לא יודע כמה זמן זה ייקח, וכשזה יתחיל לחזור, מה יחזור ואיך יחזור, והאם אני אי פעם יחזור להיות מה שהיה קודם. אז נכון, וגם אין הרבה תשובות תמיד לאנשים שבעצם מתעסקים בתחום הרפואי של זה, וגם אין הרבה תחושת שליטה. זאת אומרת, אני מרגיש שבעצם איבדתי איכשהו שליטה בחיים שלי, או בחיים שלי שהכרתי, או במי שאני, והחוויה הזאת היא חוויה מאוד קשה של חוסר אונים, שעכשיו גם במסגרת הפרויקט שאנחנו מרימות, אנחנו מנסות קצת לפתוח את העיניים לגביה, וגם את הלב, וגם את רפרטואר האפשרויות שיש לנו לבטא את עצמנו גם מלבד הביטוי של הפנים שלנו, אלא באמצעים אחרים שהם יכולים להיות קשורים לאמנויות, שהם יכולים להיות קשורים כמובן למוזיקה, לדרמה, לאומנות, לדברים שאנחנו יכולים באמצעותם להביע את עצמנו שהם לא מילים. בדיוק זהו, אנחנו מגיעות, בעצם אנחנו מודעות לזה כמה התקשורת והתפקוד יורד, וציינת את העניין של לא יוצאים החוצה, מתבודדים בבית, לא הולכים לעבודה, אולי לא פוגשים חברים, אפילו בטלפון לפעמים מתביישים לדבר, כי זה אפילו נשמע
לפעמים קצת שונה אפילו בטלפון. ו, ובעצם זה לא רק שם, כי בעצם המטופלים לפעמים, לפעמים הם משתפים ומספרים, ולפעמים הם מבינים תוך כדי שאת הבדידות הזאת שלא מבינים אותי או לא רואים מה באמת עובר עליי, זה קורה גם בתוך הבית, כי גם בני המשפחה בעצם לא באמת יודעים מה עובר על הבן אדם, ולפעמים לפעמים בן משפחה או חבר טוב מנסים לומר את הדברים הנכונים כדי לתמוך במישהו ולהגיד אולי, הנה תראה כמה השתפרת, היית ככה לפני שבועיים ועכשיו יש לך קצת חיוך כבר, ובעצם לא תמיד הם מרגישים טוב עם זה, נכון? זאת אומרת, לפעמים התחושה הזאת שמצד אחד בן המשפחה רצה לעשות הרבה טוב ורצה בעצם להחמיא או לתמוך או לעזור, אבל הבן אדם מרגיש לא כל כך טוב עם זה. איך מגשרים, זאת אומרת, על הפער הזה, אם בן משפחה או חבר רוצה לתמוך במישהו שיש לו עכשיו שיתוק פנים או קושי רפואי אחר, מה היית ממליצה לו לומר בעצם, או להיות, או... אני חושבת שבאותה מידה שזה קשה לאדם שחווה שיתוק בעצב הפנים, זה קשה גם למשפחה שלו מסביבו ולחברים שדואגים לו ורוצים כמובן בטובתו. זה נכון שיש לנו כאנשים וכאנשים שאוהבים או אכפתים את הרצון לתקן את ההרגשה בעצם של בן המשפחה שלנו שנפגע, אבל במקרים האלה אני ממליצה פחות להגיד מה לעשות או להחמיא, בעיקר בגלל שהמגבלה היא חיצונית והבן אדם מהצד השני לא חווה את עצמו כמתקדם. אני ממליצה בעיקר לשהות איתו במקום של הכאב הזה, לשקף, אני רואה את הכאב שלך, אני נמצא איתך בו, אני אהיה פה ואני אוהב אותך למרות הקושי שלך עכשיו ובזכות הדברים שאתה מתמודד איתם עכשיו. אני איתך פה בכל מקום שתהיה ועד כמה שתרצה אני אהיה איתך פה בכאב ונבכה ביחד עד שזה ישתחרר. זאת אומרת, זה דורש גם מאיתנו להתגבר על הרצון שלנו, לתקן, לסדר את ההרגשה. הרבה פעמים, כמו שנגיד, אפילו ילד שהוא נכנס למצב של הימנעות ודיכאון, והאימא, לא, מה פתאום, אתה יפה, אתה חמוד, אתה מצליח בזה, אתה מצליח בזה, אבל החוויה של הילד היא חוויה אחרת לגמרי, לחלוטין. ויש משהו בלהגיד, אוקיי, אתה תהיה פה כמה שתצטרך להיות פה, ואני אהיה איתך. ומה שתצטרך ממני, אני פה. אם תרצה נעשה ככה, אם תרצה נעשה ככה, אבל ההמלצה שלי היא לא לנסות ולתקן את ההרגשה, אלא לשקף את זה שאנחנו רואים את הקושי, את זה שאנחנו אוהבים למרות כל אלה, את זה שאנחנו תמיד כאן עבורם. וכמו בסיפור של רבי נחמן מברסלב, את מכירה אותו על ההינדיק? הסיפור הזה אומר שבן המלך השתגע, והוא לא רצה למלוך, פשוט הגיע תורו למלוך, והוא החליט שהוא לא רוצה, אז מה הוא עשה? הוא הוריד את כל הבגדים שלו, נכנס מתחת לשולחן, עשה קולות של תרנגול. באו כל החכמים מהממלכה ואמרו, מה זה, איך יכול להיות שבן המלך לא רוצה למלוך, וניסו לדבר איתו, וניסו לעזור לו, והביאו לו ליצנים, והביאו לו אנשים שיסמכו אותו, אבל הוא בשלו למטה מתחת לשולחן עושה קולות של תרנגול ובעירו. עד שהגיע חכם אחד שביקש מכולם לפנות את החדר, ואמר להם לצאת כולם, אני עכשיו תנו לי איתו כמה זמן שייקח, ואני אקרא לכם כשהכל יהיה בסדר. ואיך שכולם יצאו, הוא נעל את הדלת, התפשט מבגדיו, נכנס עירום כולו, מתחת לשולחן, ועשה קולות של תרנגול. וכמה זמן שהיה צריך, הוא היה איתו שם שעה, נגיד שעתיים, יש אומרים ככה, יש אומרים ככה, עד שבן המלך יצא החוצה ואמר, אוקיי, עכשיו אני מוכן להיות מלך. התלבש, וזהו, וככה נגמר הסיפור. אז המסקנה של הסיפור הזה היא שצריך לשהות עם הבן אדם במקום שהוא נמצא, וגם במקומות שאנשים קרובים אלינו בכלל, חווים פגיעה, חווים טראומה, חווים... הרצון שלנו לתקן את ההרגשה, הוא בדרך כלל מסגר יותר, או גורם לבן אדם השני להסתגר, ולהיות בעמדה שהוא מרגיש בעצם, שלא מבינים אותו, את הכאב שלו, כי לא נמצאים איתו שם. כמו שמישהו יכול להגיד לך, את לא מבינה את זה כי זה לא קרה לך.
אבל נכון, זה לא קרה לי, אני יכולה רק להיות איתך בכאב הזה, אמנם לא קרה לי השיתוק, אמנם אין לי את המגבלה הזאת, שאגב, היא זמנית או לא זמנית, אנחנו לא יודעים, אין לי את הוודאות, אבל יש לי את הרצון להיות איתך במקום הזה. זה מדהים מה שאת אומרת, כי בעצם העלית אספקט נוסף של חוסר, של התחושה שלא מבינים אותי, כי אם עד עכשיו בתור הפיזיותרפיסטית, אז התעסקתי עם העניין של לא מבינים את הבן אדם כי הוא לא מצליח לבטא טוב את המילה, או לא מצליחים להבין אותו כי גם מתוך מבוכה ומתוך רצון להסתיר, אז גם מסתירים את הפה, נכון. נגיד זה כדי שלא יצא, אז, או כדי ש... שלא לירוק מהצד, או או שלא... בדיוק, כל השינויים המכניים האלה מפריעים עוד יותר להבין. אם אני עכשיו ככה עם הידיים על הפה, אז מבינים אותי פחות טוב. אז גם מכנית החוסר הבנה, וגם כל התקשורת הלא מילולית של הפנים לא קורית הפתעה, לא קורה כעס, לא קורית שמחה, לא קורים הדברים האלה שאנחנו לא צריכים שאני אגיד שאני עכשיו שמחה לראות אותך. את רואה שאני שמחה לראות אותך עכשיו, כי כיף לי לדבר איתך ואנחנו מדברות על משהו שאנחנו אוהבות. ו, ובעצם את אומרת, לא רק לא מבינים את מה הוא אומר, לא רק לא מבינים את מה הוא מנסה להביע בתקשורת הלא מילולית, גם לא מבינים מה עובר עליו. חוויה רגשית, כן. זה את החוויה בעצם הרגשית. עוד רובד של, של, שמוסיף בעצם לתחושת הקושי הזאת. כן, ולתחושת הבדידות הזאת גם, אני מוסיפה, כי באמת במקום הזה, אם אין אף אחד לידי שחווה פיזית את מה שאני חווה, אז אני מרגיש שאין אף אחד שמבין אותי. אבל כאב זה משהו שאנחנו גם יכולים להבין, אפילו אם לא היינו במקום הזה, כאב רגשי, כאב נפשי, כולנו היינו באיזשהו כאב רגשי מתישהו בחיים שלנו, ולמקומות האלה אנחנו צריכים להתחבר, לא למקומות של לא, הכל בסדר, עכשיו אתה תהיה זה, עכשיו אתה משתפר, עכשיו אתה, עוד קצת זמן זה יעבור, עוד... כי אנחנו לא באמת יודעים גם, ואנחנו רוצים לנסות ולעשות משהו שהוא קשה לנו גם בתור האנשים שאוהבים, זה לשהות בכאב הזה עם הבן אדם שכואב לו, שאותו אנחנו הכי אוהבים בעולם. וזה גם קשה למי שנקרא caregiver, מי שהוא האוהב, המטפל, לאו דווקא הורה אפילו, או ילד, אלא מי שאכפת לי ממנו. כן. אני חושבת יש המון חוסר ודאות גם לסביבה, סביב מה שקורה וסביב מתי זה ילך והרבה פעמים אנחנו אומרים דברים כדי לנסות לגרום לשני להרגיש טוב יותר, אבל בעצם הם לא תמיד קרובים לאמת, ואז יש גם עוד אכזבה. כי אם אמא, אבל אמרת לי שזה ישתפר עוד חודשיים, אמא, אבל אמרת לי ששבוע הבא זה יהיה יותר טוב, ואז זה לא קורה, אז שוב, אני חוזר למקום הזה של אין מה לעשות, ותמיד יהיה לי רע, ואלה מחשבות בכלל שלנו על עצמנו או על העולם ברגעים של קושי, וכולנו מזהים אותם ומכירים אותם. ואני חושבת שכן אפשר להגיד, הכל באמת בסדר, אבל לא בקרוב זה יהיה בסדר, כי אז יכולה לבוא עוד תחושת אכזבה, גם מה זה הבקרוב הזה? זה גם משהו מאוד אמורפי ולא ידוע. אנחנו צריכים להסכים לפעמים לא לדעת. כן. גם המטופלים וגם האנשים שאוהבים אותם צריכים להסכים לא לדעת, ואני חושבת שזה שיעור לחיים להיות בחוסר ודאות הזאת. זה כמו אני התחושה הזאת שאתה קופץ מקפיצת בנג'י ומרגיש לרגע שאתה לא יודע אם החבל יתפוס אותך או לא, אבל הרגע הזה שאנשים אגב מתמכרים אליו גם, הוא רגע שגם שיכול להיות רגע של שחרור. ואנחנו צריכים למצוא... העיבוד שליטה, הצד השני של עיבוד שליטה הוא למעשה שחרור. כן, את כן. יודעת, זה ממש מעניין מה שאת אומרת, כי לאורך השנתיים, שלוש האחרונות, שבאמת יצא לי לראות עשרות מטופלים שקשורים אה, בשיקום פנים, חלק מהם הגדירו בסופו של דבר, בשלבים מאוחרים של השיקום, הגדירו את זה בתור תהליך משנה חיים מבחינתם. בהתחלה היה להם מאוד קשה לראות את היתרונות בעניין הזה, ברור, אתה בהתחלה עסוק יש כל מיני שלבים של קושי ואבל, אבל בסופו של דבר הם אמרו, זה היה תהליך משנה חיים והייתי צריך את זה.
כאילו השיעור הזה שלמדתי שינה לי סדרי עדיפויות בחיים, בתקופה הזאת שאלתי את עצמי מה מיותר לי, מה חשוב לי בחיים, מה לשנות, אני רוצה לחיות יותר טוב, אני יודע שאם הגוף שלי יהיה יותר טוב, הנפש שלי תהיה יותר טובה ויהיה לי זמן לדברים שאני אוהב, ואני לא אוותר על הספורט וכל מיני דברים כאלה, אז אני גם יחלים יותר טוב בפנים, וברגע שהתחלתי להשקיע בזה בתור המטרה הזאת, למעשה גם השתנו דברים, כל מיני החלטות ומסקנות לגבי החיים עצמם, לא רק בהקשר לשיתוק פנים. עכשיו, נכון שלא כל אחד מצליח לעבור את התהליך הזה לבד, זה... בוודאי שלא, זה זקוקים לתמיכה, ואני חושבת שתמיכה רגשית, נפשית, פסיכולוגית, יכולה מאוד לסייע לאדם וגם למשפחה שלו בתוך מצב כזה של שיתוק פנים. אני גם רוצה להוסיף ולהגיד זה תמיד בדיוק היחסי. גם לאנשים רגילים יש ימים שבהם הם מרגישים חסרי אונים, חסרי שליטה, וגם לאנשים שמסביבם שאוהבים אותם. זה תמיד בדיוק היחסי. מה שהצלחתי הרגע זה טוב. מחר בראשית תיקון. זה אומר, מחר אני יכול להצליח יותר טוב. ומרגע לרגע, מבלי להיזכר, כאילו כשאנחנו מחזיקים איזה זיכרון של האני שהייתי, אז זה כל הזמן איזה משהו לצפות לו שאני אחזור להיות. ואני חושבת שאחד הדברים היפים של אנשים בתהליכים של שיקום, שמצליחים לקבל את המגבלה שלהם ולהכיר בה ולקבל את עצמם או את האני החדש, הזמני או לא זמני, שמתקבל דרך הדבר הזה, זה מעביר אותנו באמת איזשהו שיעור שהוא יכול לבוא ולהגיד לנו, וואו, תראה, גם מזה אתה קם, בדיוק היחסי אתה מצליח. הכל היום היה באמת בסדר. אנשים מסביבי אוהבים אותי, יש לי על מי לסמוך, גם על עצמי אני יכול לסמוך. נכון, קשה לי, נכון, אני עצוב, נכון, אני כואב, להכיר בכל הדברים האלה, אבל זה לא אומר שאני עדיין בניתוק מוחלט ממי שהייתי, שאני בניתוק מוחלט ממי שהייתי ואני לא אחזור להיות לשם. אנחנו רוצים פחות לשאוף לחזור להיות למה שהייתי, אלא לקבל את מי שאני עכשיו, במה שמתאפשר, בחלקים שמתאפשר, ועם זאת, לשאוף שכל פעם יהיה יותר טוב. עכשיו טוב, מחר יהיה יותר טוב, וככה להתקדם בעצם צעד צעד. זה חשיבה קצת שונה, כי אנחנו תמיד מכירים איזה פרסונה שאנחנו ושהיינו בעבר, לא יכולים כאילו לשנות אותה במוח שלנו או ברגש שלנו, ואז פתאום כשקורה לנו דבר כזה, אנחנו צריכים להכיר פרסונה חדשה, שהיא מתמודדת עם הדברים ושהיא יכולה להיות בחוסר ודאות הזה של מתי הכל יסתדר. יכול להיות שלא הכל יסתדר, אבל הוא יסתדר בדיוק היחסי ובהתאמה ולפי מרגע לרגע, ופחות להחזיק אוי מה הייתי ומה אני עכשיו, אלא יותר לעזור למטופל גם בתור האנשים מסביבו, יותר לעזור לו לראות מי הוא היום, ולמרות זה ובזכות זה, וכמה בעוד כמה שנים אנחנו נסתכל על זה אולי ונגיד וואו, אתה זוכר שזה קרה? איך זה גרם לך להאריך את החיים שלך הרבה יותר? נכון. ובאמת, כשהמגבלה היא נראית, אני חושבת שהשלב הזה של הדיוק היחסי, של מה שאני יכול כרגע, כמה התקדמתי מאתמול, הדברים האלה שאני כן פתאום מצליח לעשות, הם כמו רגעים קטנים של אושר, כי אני יוצר לעצמי בעצם את הפרסונה החדשה, שמתמודדת עם אחד הדברים הקשים שקרו לה בחיים, ועדיין יצאה מאזור הנוחות שלה, קיבלה אזור נוחות חדש שבתוכו היא כבר מצליחה להתנהל, ולאט לאט מתקדמת צעד צעד, אין מה לעשות. זה מסע שלם. מדהים. ניסחת את הדברים בצורה מאוד מדויקת ומובנת. בעצם בתקשורת בינינו אנחנו אנחנו מנסות לאפשר לאנשים גם את התמיכה והקבלה הזאת שעכשיו סיפרת עליה, וגם במקביל לייצר אפיק תקשורת נוסף, בעצם להראות שאנחנו יכולים, נכון, בעזרת מיומנויות דרמה, או תכף תספרי על זה יותר טוב, להביע את עצמנו שלא במסגרת תנועת הפנים הספציפית הזאת.
נכון? נכון. שזה, זאת בעצם התוכנית שאנחנו עובדות עליה עכשיו, שבתוכה אני בודקת ומנסה כל מיני שיטות חדשות שהן קשורות לטיפול באומנויות, אם זה באמצעות דרמה, מוזיקה, תנועה, כתיבה, ביבליותרפיה ואומנות. איך אני מכיר קודם כל את האני החדש שלי, ואז איך אני מביא אותו לעולם. בפסיכודרמה לדוגמה אנחנו משתמשים המון בדימויים, כמו איזה שיר אני היום. באמת יש פה אנשים שגם בלי פגיעה בעצב הפנים הם סובלים מחרדה חברתית או מקושי לבטא את עצמם במעגל או בקבוצה, והם יכולים להשתתק גם בלי פגיעה מסוימת, אבל ברגע שהם מציירים משהו על איך שהם היום, או עושים משהו בפנטומימה על איך שהם היום, או בוחרים שיר שמשקף את ההרגשה שלהם, אז בעצם הם לומדים דרכים חדשות לתקשורת. הם דרכים שהן פחות ורבליות בעצם, אלא יותר הבעתיות ביצירה, ודרכם האדם יכול באמת לבטא הרבה רבדים של רגש, הרבה אמונות, תחושות, מחשבות, ביטויים, באמצעות דברים שאנחנו לא משתמשים בהם בדרך כלל ביום יום. זאת אומרת, אני לא אפגוש אותך ברחוב ואגיד לך, וואי, איילת, היום הרגשתי כמו השיר הזה והזה. אבל אם מישהו נסגר, מסתגר, נהיה בחוויה של בדידות, ואת אומרת לו, אתה יודע מה, אל תגיד מילים, בוא נביא איזשהו שיר שאתה מתחבר אליו או מתחבר לך להרגשה. אז הוא יושב וחושב באמת על השיר ועובר על המילים ומוצא את מה שהכי מדויק, ואז גם הדו-שיח יכול להיות בשירים, באמת, אני כמו השיר הזה היום. ואני מוצאת שזה הרבה מאוד עוזר גם לילדים וגם לאנשים עם מגבלה, וגם, את יודעת, פעם היה לי פה מישהו באיזושהי תוכנית שיקום שעבדתי בבית חולים לוינשטיין, היה מישהו שהייתה לו מגבלה ברגל כתוצאה מאיזושהי מחלה שהייתה לו כשהוא היה ילד. והוא, העיסוק העיקרי שלו היה שלא יראו את הצליעה שלו. וזה היה עיסוק מאוד מאוד קשה, כי בעצם הוא היה צריך להיעזר גם בסד, גם במקל, וזה מנע ממנו בעצם ללכת להיות בחברה, ללכת להיות במקומות עבודה, שרק לא יראו שאני צולע, שרק לא יראו שאני צולע. ואז יום אחד שמנו בכיסא את הצליעה הזאת. אמרתי לו, מה זה הצליעה הזאת? בפסיכודרמה אנחנו משתמשים בכיסאות, אז נגיד מישהו שלא יכול לדבר יכול לשים חפץ בכיסא. זה מייצג את הפחד, זה מייצג את הצליעה, זה מייצג את המגבלה, או זה מייצג את הפנים שלי, ואז מה הפנים האלה אומרות? מה הצליעה הזאת? מה היא אומרת לך? ובאמת במקום של הצליעה, מישהו אחר שהיה מסוגל לדבר אותה ממש, עשה חילוף תפקידים עם הצליעה. ואמר, אני רוצה להסתתר. ובעצם הבן אדם השני שהיה לו את המגבלה, הוא פשוט פרץ בבכי, כי זה היה כמו, זה נקרא בפסיכודרמה כפיל, כפיל המגבלה שלו, שאומר, אני רק רוצה להסתיר את עצמי. ובעצם הוא לא יכל, מראש שהוא לא יכל לבטא את התחושות שלו, אמרתי לו, בוא תצייר את זה. והוא באמת צייר את עצמו ככה בשלבים מסוימים של החיים, ומסביב כל ציור היה את ההסתרה הזאת, את איך הוא מנסה להסתיר, איך הוא מנסה להסתיר, ומספיק 3 מילים שנאמרו על ידי מישהו אחר, בכיסא שמייצג משהו, כמו שאנחנו עושים בפסיכודרמה, במקרה הזה את הצליעה, פתחו שם ים של רגשות ותחושות, ובאמת הבן אדם הזה, אחרי הסדנה הספציפית הזאת של הפסיכודרמה, שלקחה חצי שנה, הוא באמת הצליח, הלך, התקבל ברעיונות עבודה למקומות עבודה, והיום הוא בתחומו, אני לא אגיד מהו, אבל איש מאוד מצליח, ולמד איך לא להסתיר, בעצם איך לא לפחד להביא את עצמי כמו שאני. וזה רק דרך 3 מילים של מישהו אחר שידע לזהות את ההרגשה, בדיוק כמו שאמרתי קודם, להיות בתחושה הזאת או מתחת לשולחן הזה, המישהו הזה פשוט ידע את זה כי גם הוא רצה להסתתר. זאת אומרת שיש לנו 2 אימפקטים פה בתוכנית שאנחנו רוצות לכתוב. אחד, זה הדומות, זאת אומרת יש פה עוד אנשים שחווים את אותה תחושה של הרצון להסתתר, של הבדידות, של התחושה של ההימנעות החברתית, ויש פה את הדבר השני, שזה איך אני יכול לבטא דברים שהם קורים בתוכי.
אני לא אומר אותם, או כי אני לא יכול להגיד אותם כי אני משותק, או כי אני לא יכול להגיד אותם כי אני נחנק מהם. ולהיעזר באנשים אחרים שחווים חוויה דומה, זה תמיד מאוד מחזק, ומחזק גם את תחושת השייכות והאונים. בעצם זה נותן לנו להרגיש שאנחנו יותר ויותר בשליטה, ושעוד ועוד אנשים מבינים אותנו. ויכולנו לעשות את זה גם בציור נגיד, כמו במקרה הזה, ויכולנו לעשות את זה דרך דמות מסרט שהוא מתחבר אליה, או דרך איזושהי תנועה בפנטומימה שהוא יכול, שאפילו אם הייתי מכסה את הפנים, אני עובדת הרבה נגיד עם מסכות לבנות, אז הנה הפנים שלך עכשיו מכוסות, בוא נראה איך אתה יכול להביע את מה שאתה מרגיש, או שנבין מה קורה איתך דרך הגוף. ואז מה שקורה זה שאנשים מגלים יכולות מופלאות שיש בהם, שהם אף פעם לא הביאו לידי ביטוי, כי היה לה תמיד את המילים, היה להם את המילים, היה להם את ההבעה בעיניים, היה להם את החיוך, היה להם את העצב, היה להם את הכעס, ועכשיו כשאין את זה, הגוף שלנו הוא מופלא, ואת בתור פיזיותרפיסטית יכולה להגיד, יש לו את היכולות לעשות דברים שאנחנו בכלל לא האמנו שיש לו את היכולות לעשות. ומתי אנחנו מגלים את זה? כשמשהו מסוים נפגע לנו, ואז אנחנו נאלצים בעצם לבטא את עצמנו בדרכים אחרות, שהן, נכון, הן קצת פחות אולי רווחות בחברה, אבל אם תפגשי אותי ברחוב, אני יכולה להגיד לך שאני היום כמו הר געש, ואת ישר תביני על מה אני מדברת, והנה, השתמשתי בדימוי. או להגיד לך שהיום בא לי להסתיר את עצמי, או להגיד לך לעשות את זה בגוף שלי, או שאם בא לי חיבוק, אז פשוט לחבק, בלי להגיד, בא לי חיבוק, או אני צריכה אהבה. ואני חושבת שהלמידה הזאת של איך אני יכול לבטא את עצמי בדרכים אחרות, היא מאוד חשובה ומאוד עוזרת גם בכל ההקשרים של עבודה. אני יכול לחזור לעבודה כמו שאני, ואם קשה לי להגיד משהו, אני יכול לכתוב אותו. ואם קשה לי להביע משהו, אני יכול לשלוח למישהו שיר. ואגב, אנשים מדברים בשירים גם יותר ויותר היום. ואני חושבת שברגע שהמטופלים מאפשרים לעצמם בעצם לסגל דרכים חדשות ולהסתכל על העולם באופן קצת אחרת, שבו יש לי אפשרות לבטא את עצמי בכל דרך, גם אם אני מוגבל גפיים, רגליים, ידיים, שכלית, יש לאנשים דרך להביע את עצמם, הם פשוט צריכים למצוא אותה. ובתוך הדבר הזה שאנחנו כותבות, אני מקווה שנוכל לעזור לרבים אנשים ונשים, לעזור לעצמם, לבטא את עצמם בעולם, גם בתקופה הזאת של ההחלמה מהפגיעה בעצב הפנים. ליאת, זה פשוט נשמע הגיוני. כל מה שאמרת נשמע פשוט הגיוני. אנשים באמת, חלק קטן אמנם ממי שסובל משיתוק בעצב הפנים יקבל חלק מהמתנה הזאת אפילו לכל חייו. ואין ספק אין ספק שמי שעובר איזשהו תהליך של קבלה והכלה וניהול של העניין הזה, ואיך הוא בתוך העולם עם הליווי הזה, אז חי חיים מלאים יותר. ואולי פה באמת נתקדם לקראת סיכום, כי בעצם אולי זאת סוג של שאיפה. רציתי לשאול אותך את השאלה האחרונה של אם נדבר על שבוע המודעות של מרץ 25, מה היינו מאחלות, מה היינו רוצות שכבר יקרה בשנה הזאת. והאיחול הזה הוא באמת משהו יומיומי. אני ממש הייתי שמחה שכל אחד ואחד שעובר את הקושי הזה, קודם כל ידע שהוא לא לבד, ושהוא אהוב כמו שהוא, ושיפנה לעזרה. זה טבעי, כל התחושות הקשות שמלוות את זה הן טבעיות, וצריך לדעת שזה לא מראה על שום אה, משהו שהוא שלילי, זה פשוט הגיוני ונכון וטבעי, וזה לגיטימי לבקש עזרה, והעזרה לפעמים מוגשת, ולאנשים גם קשה לקבל אותה. נכון. זה גם עניין קשה לנו באופן כללי, גם בלי פגיעות, לבקש עזרה או להרגיש נזקק. נכון. אני חושבת שהדברים שאמרתם מאוד נכונים. אני באופן אישי רואה כל דבר שקורה לנו,
שהוא קורא לטובתנו העליונה, ושאנחנו צריכים לעבור את השיעורים האלה. לעבור את השיעורים האלה כדאי תמיד ביחד, כמו שאמרת, וגם שתדעו שאפשר לנסות ולמצוא את הדרך שלכם האחרת, לבטא את עצמכם, גם אם היא לא במילים. ושהגוף שלכם, הלב שלכם, המוח שלכם יכול לסגל וללמוד באופן מאוד מהיר, וב-12 מפגשים אפילו, איזשהו משהו חדש, גם ללמוד על עצמכם וגם ללמוד איך להביא אותו לעולם. כי חשוב שהאור שלנו ימשיך לדלוק במהלך הזמן, גם שאנחנו חווים חוויה של פגיעה או של נכות זמנית. וגם של נכות קבועה, וראיתי כבר הרבה אנשים שהצליחו ללמוד בעצם שפה. מישהו פעם אמר לי, זאת שפה חדשה בשבילי. בעצם הצליחו ללמוד שפה שיכולה לעזור להם להביא ולבטא את עצמם בעולם הזה, ולהסביר מה שהם מרגישים, ואולי אפילו לנסות ולמצוא מה הם כן יכולים לעשות, ופחות להתרכז במה הם לא יכולים לעשות, ושיש המון אפשרויות. ויש עוד למידה, וגם עם כל מטופל זו תמיד למידה מחודשת, כי יש בן אדם שמתאים לו ככה, ויש בן אדם שמתאים לו ככה, ויש בן אדם ששונא לצייר, ויש בן אדם ששונא להציג, וכל אחד יכול למצוא את הדרך שלו לבטא את עצמו. בטיפול באמנויות אנחנו לומדים את הדרכים האלה, ואני חושבת שבקבוצה, מעבר לדבר הזה שבאמת תחושת השייכות מתחזקת, אני גם, יש לי אפשרות בעצם להתאמן על זה מול עוד אנשים, ובפסיכודרמה אומרים שמהרגע שהכרזתי על הנושא שלי לפסיכודרמה הוא מתחיל להתקיים בעולם. זה אומר שברגע שהיו לו עדים ששמעו מה אני רוצה לעשות, ששמעו היום אני הולך לפגוש את חבר שלי שלא פגשתי מלא זמן מאז שהייתה לי את הפגיעה, ואני הולך להראות לו מי אני ומה אני יכול עכשיו ומה לא, ולהיות גאה בעצמי על זה. זאת התקדמות, זאת יציאה מאזור הנוחות, זה בדיוק היחסי, כמו שדיברנו. מה שאני יכול זה טוב, וכל התקדמות כזאת היא באמת שמחה גדולה, ואני מקווה שהרבה אנשים יזכו ללמוד לבטא את עצמם, גם לא רק במילים, בכלל בעולם שלנו, שלפעמים ביטוי שהוא בגוף או בציור או בסיפור או בכל דבר שיכול להיות יצירתי אחר, הוא שווה יותר מ1,000 מילים. בדיוק ככה. אז וואו, אני חושבת כל מילה פה היא בסלע, ולדעתי כל מי שיקשיב אה, יצא, יצא בשכרו מהשיחה הזאת, כי זה משפיע גם על מי שמתמודד עם המצב, גם על מי שמסביבו, גם על מטפלים, אה, ואין ספק שיש פה התחלה של תחום חדש נתמך ומדובר. תחום חדש בשביל המטפלים, אולי תחום מאוד עתיק בשביל מי שסובל מהאירוע הזה. ליאת, המון תודה על ההתגייסות הזאת, וגם אני אאחל בשנה הקרובה שהמודעות תעלה בכל האספקטים, אם זה הרפואית ואם זה הרגשית ואם זה החברתית, ואם זה של המטופלים עצמם, שידעו שהם יכולים לבקש את העזרה שהיא קיימת. וזהו, אנחנו עוד נעדכן בהתפתחויות ובאפשרויות. כן. שיהיה המשך יום נהדר. תודה תודה, לכל גם מי לך, איילת. שהקשיב. להתראות בינתיים. ביי.